בספר יונה הנביא מובא הסיפור שהקדוש ברוך הוא שלח את יונה להחזיר את נינווה, אנשי נינווה בתשובה. נינווה זה עיר של גויים, ואנחנו רואים גם שיונה בהתחלה סירב ללכת בשליחות שלו, והקדוש ברוך הוא הקפיד עליו עד שבסוף הוא הלך והם חזרו בתשובה. שואלים שאלה, המפרשים שואלים שאלה, הרי אנשי נינווה היו גויים, מה המסירות נפש והחשיבות שהקדוש ברוך הוא, מה החשיבות שהקדוש ברוך הוא רואה לשלוח את יונה הנביא בשליחות כל כך מיוחדת אל נינווה כדי להחזיר אותם בתשובה? לא מצוי שהקדוש ברוך הוא שולח נביא ומקפיד עליו שילך למקום של גויים להחזיר אותם בתשובה. בפרשת השבוע, בפרשת נוח, כתוב, מן הארץ ההיא יצא אשור ויבן את נינווה. רש"י כותב, מה זאת אומרת, מה הכוונה, מן הארץ ההיא יצא אשור? ראה אשור שבניו שומעים לנמרוד, למרוד בקדוש ברוך הוא, עזב את המקום הזה והלך לבנות את נינווה. פירוש הדבר שבניית נינווה הייתה כדי להרחיק את בניו, אשור בנה את זה כדי להרחיק את בניו מהכפירה, מהמרד שעורר נמרוד בעולם. כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא מאוד, הקדוש ברוך הוא לא שוכח מעשה טוב. מכיוון שנינווה נבנתה על היסוד שלא למרוד בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא זוכר להם את כל הדורות. אומר אחד ממפרשי התורה, החזקוני, אומר שעל זה נאמר, הכל הולך אחרי ההתחלה. כשאדם מתחיל את השנה, אנחנו עכשיו עדיין בתחילת השנה, מתחילים את השנה ואומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לעשות את רצונך לכבודך, לעשות את זה לשם שמיים, על ידי זה אנחנו זוכים, יש לנו את הזכות שהכל השנה תלך אחרי ההתחלה. והקדוש ברוך הוא לא שוכח לאדם, כשאדם עושה איזה מעשה טוב, הקדוש ברוך הוא לא שוכח את זה לעולם, כמו שמראינו בסיפור של נינווה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.